חומצה פולית, ויטמין B9. את כבר יודעת עד כמה היא חשובה לכל אישה, לפני, בזמן ואחרי ההיריון. כל כך חשובה, עד שמדינות רבות וביניהן ישראל החלו להוסיף חומצה פולית למזונות שונים. הסיבה העיקרית לכך היא מניעת מומים בתינוקות. אך לחומצה הפולית יתרונות רבים נוספים. יחד עם ויטמין B12 מייצרת החומצה הפולית תאי דם חדשים, שמסייעים בספיגת הברזל בדם ותורמים לתהליכים חשובים בגוף שלנו. תהליכים שמורידים את הסיכון לחלות במחלות לב, מונעים אלצהיימר ושבץ מוחי, ואפילו מגנים עלינו מכמה סוגים של סרטן. חומצה פולית טבעית ופעילה, פולט, נמצאת בעיקר בעלים ירוקים כמו תרד, ברוקולי, מנגולד ועוד, וגם בסוגים מסוימים של קטניות ודגנים מלאים. פוליק אסיד, החומצה הפולית המוכנסת לתוספי תזונה, היא לא טבעית ולא פעילה כלל. זו חומצה פולית שאינה קיימת בטבע, אלא נוצרת בייצור סינתטי של תרופות ותוספי תזונה. אמנם היא נספגת בדם, אבל מה שלמעשה הופך אותה לחומצה פולית טבעית ופעילה הוא אנזים קטן שנקרא MTHFR. בהיעדר אנזים זה, החומצה הפולית הסינתטית לא מתפרקת בגוף. היא מצטברת בגוף, חוסמת את הכניסה לתא, ולא הופכת לצורה הפעילה שלה, שכל כך חיונית לפעילות הרקמות. מחקרים הראו שכמות גדולה של חומצה פולית שאינה מתפרקת גורמת לנזק בתאי הגוף, מעודדת יצירת תאים סרטניים ומעלה את הסיכון לחלות בסרטן. הסטטיסטיקה מראה שלכמעט חצי מהאוכלוסייה יש חוסר באנזים זה. אז מה תעשי עכשיו? דבר ראשון, תפסיקי לקחת חומצה פולית סינתטית, פוליק אסיד, ותתחילי לאכול הרבה מאוד עלים ירוקים כהים. דגנים מלאים, במיה, אספרגוס, קטניות.